המצב הבסיסי שצריך להבין אותו זה שמדינת ישראל נלחמת על קיומה בסביבה עוינת. היו שנים שהיה צריך להסביר את זה יותר, עכשיו לא צריך להסביר, כולם מבינים. אנחנו נמצאים במלחמה שנמשכת כבר 10 חודשים בשבע גזרות שונות. בשביל לקיים ביטחון במדינה הזאת, הדבר המפתח, הדבר הראשי, המפתח הראשי לקיום ביטחון, זה אנשים. האנשים הם גם הלוחמים, גם המהנדסים, גם תומכי הלחימה, וגם מי שמפתח את אמצעי הלחימה שבקצה אחרים, אחרי כן, משתמשים בהם. בנוסף, אתם מגיעים עכשיו בתקופה שהיא תקופה מאוד מאתגרת. אתם מתגייסים בתקופה מאוד משמעותית. זה נכון על המלחמה כולה. בימים האלה, ממש בימים האלה, האויבים שלנו מאיימים לפגוע בנו בדרכים שהם לא פגעו בנו קודם. אתה שומע את המסרים האלה מכיוון איראן, אתה שומע את המסרים האלה מכיוון חיזבאללה. אני אומר להם, ואתם צריכים לדעת את זה, שמי שיפגע בנו באופן שהוא לא פעל בו בעבר, צפוי גם לפגיעה שלנו באופן שבו אנחנו לא פעלנו בעבר, ולצהל יש יכולת. יכולת חזקה מאוד ומשמעותית מאוד. אני מקווה שהם יעשו את החשבון בצורה טובה, ולא יגיעו למצב שהם גורמים לנו לעשות דברים שיביאו לפגיעה משמעותית ויעלו את הסיכוי להתפרצות של מלחמה בחזיתות נוספות. זה דברים שאנחנו לא רוצים אותם, אבל אנחנו צריכים להעריך אליהם, והם עלולים לקרות. ואתם נמצאים בתקופה שהיא ממש תקופה של החלטות מאוד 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 דרמטיות. וכמו שאמרתי לכם בתחילת הדברים, לכם יש ולנו יש את הזכות להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. ומתחיל מהחייל שהתגייס היום, כל אחד מכם, וממשיך עד לרמה הבחירה ביותר והקרבית ביותר שנמצאת בקצה, בשטח, ביחידות, באוויר, בים וביבשה. אז המסר הראשי, אתם מצטרפים למערכת מפוארת, רצינית, אחראית, שבסוף נושאת במשימה הכי חשובה שיש במדינת ישראל. צה"ל עושה את הדבר הכי חשוב שיש במדינת ישראל, להגן על עם ישראל. זה המדינה, הריבונות שלה, אבל זה גם המשפחות שלכם והחברים שלכם. זה המשמעות של העניין. ואתם זכיתם לזה, וזה שזה יהיה קשה, תמיד תזכרו שזה זכות, לא רק חובה. תעשו את כל מה שאתם יכולים בצורה הטובה ביותר. תדעו שלידכם, ביחידה השנייה, בגדוד המקביל, במקום אחר בארץ, יש מי שעושה בדיוק את מה שאתם עושים. יש הרבה חיילים. וכולם חדורים ברצון להביא את התוצאה. אני מקווה שהפעולה של צה"ל תביא להשגת המטרות ולהרגעה. אבל זה דבר לא ודאי. שום דבר לא ודאי, ולכן צריך להיערך כאילו דברים מגיעים לקראת מציאות יותר מורכבת. זה לא הרצון שלנו, אבל צריך להיות מוכנים לזה.